אשכנזי, בודניק, דניאלה? כן. אני עוברת על התיק שלך פשוט, בסדר? שבוע 40 ויום, עובר אחד. מאיפה באת שהמספר שלך זה 1-1? ברזיל. את עלית לארץ כילדה? תינוקת, אני מאומצת מברזיל. אני יודעת שאני מאומצת מאז ומתמיד. זה משהו שגדלתי עליו. גדלתי עליו שאני מתנה של אמא, מאיפה אמא הביאה אותך, אמא הביאה אותך מברזיל. מאז שילד מבין משהו. בת כמה היית שימצאו אותך? 5 ימים. ממש. ממש הייתי תינוקת, בגיל חודש כבר הייתי בארץ. יש לך קשר עם ברזיל? מנסה לחפש. כן? כן, זה טלנובלה. ממש טלנובלה. כל הנושא של ההיריון מאוד גורם לי לרצות יותר ויותר למצוא את האמא הביולוגית שלי, לראות איך היא נראית, לדעת למי אני דומה, יש לי עוד אחים ואחיות. זה דברים ככה שעכשיו שאני בהיריון, אני חושבת את זה מעניין למי הילד שלי יהיה דומה. בעיקרון, אם לא תלדי עוד כמעט שבוע, בשבוע 41, אז אנחנו נעשה זירוז. טוב, אני מקווה שאנחנו לפני כן כבר נתראה. אני גם מקווה. ביי, נתראה. זה שהולכת להיות אימא, זה משהו שמעורר אצלי עוד יותר את הרצון ואת התאבון להכיר את האימא הביולוגית שלי. מעניין אותי לדעת מה באמת גרם לה למסור אותי לאימוץ. מאיפה היה לה את האומץ הזה לעשות את זה? כאילו, זה נראה לי מטורף, זה נראה לי משוגע. להיכנס להיריון, לסחוב 9 חודשים, ללדת, ולא לגדל את הילד. About your mother, I have many information. First, I have the address and everything, but I have to search the number, telephone number. I have asked people from Manaus, because your mother lives in Manaus, to help me out and to go to the address of your biological mother. When I have the telephone number, we can call together. Then you can ask your mother all the questions okay. that you have in your heart. You waited for this moment very long, I know. Yes. Your mother is born 29 July 1958. Okay. Her name is Marta Ribeiro Lopez. Yo. It's big. Wow. Yeah. You know if she have children? More children? Yes. Okay. 4 brothers and sisters. Wow. Most important, we do everything to find your mother so that you have peace in your life. Thank you. Very, very much. You're welcome. I'm happy that finally we found something. Thank you, thank you, thank you very, very much. You're welcome. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Bye. אבא, שמעת? מרגש. החיים שלהם לא קלים בכל מקרה. ואני זכיתי. אני גם זכיתי. די, נו, מספיק. יאללה, יאללה, ילדים אחרים. אבשוש. כשאני אראה את האמא הביולוגית שלי, הדבר הראשון שאני ארצה להגיד לה, זה קודם כל, תודה. תודה שמסרת אותי לאימוץ, כי אני זכיתי במשפחה מדהימה. לא יכלתי לבקש משפחה אחרת, כאילו יש לי את המשפחה הכי מדהימה בעולם. אבא שלי ואמא שלי והאחים שלי, וזה בזכותה, בזכות זה שאני נמסרתי לאימוץ ולא שנזרקתי ברחוב. ואלוהים יודע מה היה קורה איתי. זה הדבר הראשון שאני רוצה להגיד לה תודה ולחבק אותה על זה, ואחר כך כבר לשאול אותה, אבל למה? אבל קודם כל להגיד לה תודה, שאני לא כועסת ואני מודה לה כל יום, כי באמת שזכיתי. המתנה מורטת עצבים עכשיו, כן.
אנחנו נעשה טיולי ברזיל. הבטחת.